או, עכשיו, יופי. הנה, עכשיו אני עושה וידאו, רייבן הולך עם סבתא שלו, תראי איזה יופי, תענוג, רגע שאני אתפוס גם את רייבן, חכי מותק, תלכי קצת יותר לאט, שאני אראה אתכם, 10 נקי, יופי, 10, עוד מעט אנחנו הולכים לאכול וניקח סירה, וזה הכל כרגע, ונראה לי שבאי הראשון, שאני לא יודע איך קוראים לו, אבל יש לו שם, לכל אי כנראה יש פה שם. והנה אני מתחיל לצלם אותו מלמעלה, אנחנו נעלה ואז אני מצלם עוד ועוד. אתם רואים, אנחנו מתחילים לטייל באי הזה בערך חצי שעה. אנחנו מתקדמים, סלעי האי הזה, חול ים. זהו, אני עולה למעלה, יש פה הרבה אנשים שבאו, תיירים, מקומיים, בינתיים אני לא רואה תיירים, רואה רק מקומיים. וזהו, פה יש מין מקום כזה כזו פינת ישיבה נדמה לי, אם אני לא טועה. אני חושב, אבל אני לא יודע, אני מתחיל להתקדם. אני מתקדם ואני אראה מה קורה פה. אתם רואים? אני עולה במדרגות לאט לאט, שאני לא אפול. ואז אני מצלם פה. אני רוצה להתקדם, לצלם שמה. ופה אתה יכול לצלם מנוף עוצר נשימה. כפי שאתם רואים, עוצר נשימה. ממש יפה. לא יאומן כמה שזה יפה. יפה. מחזיקים אותי שאני לא אפול. איזה קטע. עצים. ממש נוף בראשיתי. יש פה גם כזה חנות לממכר, כל מיני דברים. אתם רואים? יפה מאוד. אני רואה. בסדר, זהו, אני מפסיק כרגע. אתם רואים, אנחנו באי הראשון. אני מצלם אותו כמה שאני יכול, יפה. וכמובן חול ים. אתם רואים, יפה מאוד. ופה מה זה, שירותים אני חושב, כן. בסדר, נחמד מאוד. זהו, יש פה, כל הזה הסירות מחכות לנו, יש לנו את הסירות, כל בן אדם, כל אחד מחכה, כל נהג מחכה לסירה, לאלה שהביא אותם. אתם רואים, הנהגים פה מחכים. הנהג שלנו, אני לא יודע אם הוא פה, אבל אני כבר לא מזהה, כי כולם נראים אותו דבר. כן, אני חושב שהוא בא. זהו. וחצי שעה אנחנו פה, ואחר כך אנחנו ממשיכים לאי הבא. אז הנה אני נותן לו עוד פעם צילום כזה מסביב, יפה. ממש הכל בטול פה, כאילו לא נגע פה יד אדם לעולם. יפה מאוד. כן, כאן בתוך האזורים האלה, כאן ישריטו את אולי נגיע גם לאיים שישריטו את הישרדות, אבל זה האתר, אם אתם מבינים. אוקיי.
אתם רואים, אני מצלם את הנוף היפה מכזה, מין בונגלו כזה, כמו בונגלו, מין טרסה כזאת שאנחנו הזכרנו, ב-600 פזו, בשביל לשבת לאכול, והאוויר נהדר, ומפה אני מסריט את כל הנוף מסביב כמה שאני יכול. אתם רואים איזה יפה. אני אצלם לכם גם איך אנשים יושבים פה למטה כאן בטרסות. הנה טרסה, אתם רואים גם לידינו יש טרסה עם משפחות. ממש יפה, הנה הטרסה שלנו. כולנו פה יושבים. ממש נהדר. בלין התעקשה שאני אשב למעלה, כי באמת האוויר פה נהדר בטרסה. אז תסתכלו איזה יופי. ממש יפה. אוקיי, נמשיך אחר כך.